נשמיע לך את יושב ראש המפלגה שלך מלפני בערך שעתיים, הנה. מר לפיד, הסוגיה הכלכלית בכל זאת, הממשלה שלך דיברה הרבה על לא פרנסה לא מעניין, ריקי כהן מחדרה, היום אנחנו רואים שהנתונים מגיעים באמת לשמיים, מחירי חשמל עולים, הכל עולה יקר פה מאוד, שנה וחצי של כהונה בממשלה, מי אחראי לדבר הזה? יש ממשלה נבחרת, היא אחראית לדבר הזה. תסכים איתי שלכל הפחות זה לא רציני? תשמע, כל הנושא של הדלק, אפשר היה לבלום אותו. כשראש הממשלה נכנס כבר לתפקיד, הוא יכל היה לעשות את זה. נו, באמת, שואלים את יושב ראש המפלגה שלך על עליות המחירים עכשיו, בדלק, בחשמל, במים, בארנונה, והוא אומר, יש ממשלה נבחרת שהתחילה לכהן לפני דקה ורבע, כשעליות המחירים זה תוצאה של העבודה שלכם. אבל במקום להתעסק בפקודת המשטרה ובחוק דרי סמוטריץ' ובפיצול של הליכוד, יכלו להביא כן בחודש וחצי האחרונים. אבל איפה אתם הייתם? מה הבעיה? איך הוא יכול להגיד? אתם הייתם בממשלה בחודש וחצי האחרונים, חברת הכנסת בן ארי. סליחה, אני כבר חודש וחצי עם יו"ר ועד... שרון, אני חודש וחצי עם יו"ר ועדה מסדרת שקוראים לו יואב קיש. במקום להביא חוקים לטובת הציבור, כן, בחודש וחצי הזה, הם הביאו חוקים שאין שום קשר. מה הבעיה לבלום את עליית מחירי החשמל, הארנונה, הדלק והמים בהחלטה שמקפיאים את העליות ולוקחים את זה על קופת המדינה, שהכנסתם 30 מיליארד שקל מהכיסים של פה כולנו? כן, תשובה, אבל לא כמו התשובה של לפיד. אתה רוצה תשובה? את הדלק, את ה-33 אגורות שאנחנו כממשלה לקחנו על הממשלה, יכלו להביא בחודש האחרון, לא הביאו את זה, כי הסדר עדיפויות. נכון שלא כל כך נעים לשמוע את זה, אבל זו האמת וזו העובדות. ובמקום זה, חודש וחצי, אנחנו מתעסקים... סליחה, באיזה חוקים התעסקתי עכשיו? אני לא מדבר על חוקים. ולמנוע פיצול מהליכוד? אני לא מדבר על חוקים. אבל החוק של הדלק... החוקים שאתם הבאתם זה לפצל את הליכוד עם ארבעה ח"כים כדי לנסות לפרק אותם בתחילת הכהונה. אם כבר מדברים על חקיקה ועל חשיבות ועל סדר עדיפויות. אני אנסה לפרק אותם. הנה, אני אומרת לכם, כל הכבוד. זה היה החוק הראשון שלכם בכנסת הקודמת, חברת הכנסת בן ארי, אני מזכיר לך. החוק הראשון שהבאתם לאומה בישראל, זה היה לפצל את ארבעה ח"כים כדי שחוק הפיצול, לא הפיצול של היועמ"שית, שכל המדינה מחכה לדבר הגיוני הזה, הופכות רוב. שאלת אותי שאלה, אם אפשר היה למנוע, אני אומרת שכן, לא הכל. לא, שאלתי אם זה רציני לענות, שאתה היית ראש ממשלה עד יום חמישי, שעליות המחירים הם אחריות הממשלה הנכנסת. אבל אני אומרת לך שלא הכל אפשר. אוקיי. אבל ביקשת שוב, אתה מכיר אותי שאני אומרת תמיד דברי אמת. עכשיו רק חידדתי. לא הכל אפשר היה, אבל כן, כן, את הדלק אפשר היה. אפשר, אתה גם יודע את זה. אפשר היה בחודש הזה להביא את זה. טוב. אני מבינה את העניין, אבל בואו, יש דברים שכן. לא התעסקנו בציבור לצערי, ואנחנו כבר לא קובעים את הסדר יום בכנסת. אוקיי. לא קובעים, יש יואב קיש, עכשיו אופיר כץ היום, שיהיה להם בהצלחה לקבוע סדר יום למען אזרחי ישראל. טוב, חברת הכנסת מירב בן ארי, יש עתיד, תודה רבה שדיברת איתנו, והמשך יום טוב. תודה, תודה. משפט על הביצוע. דבר שני, יש כאן בעליית מחירי החשמל, יש כאן... אי יישום של מדיניות ממשלתית, בגלל שהמדינה הזאת עשירה בגז, ובסופו של דבר משתמשים בפחם שעלה, בגלל שלא מיישמים כאן מדיניות, וזה חלק מהבעיה. אני מזכיר גם ששרת האנרגיה הקודמת רצתה לבלום את חיפושי הגז. התוצאה של עליות המחירים האלה, ברור שזה לא הממשלה הנבחרת, שרק אתמול התחלפו השרים במשרדיהם. זה התוצאה שיאיר לפיד הוציא את הממשלה לחופש חודשיים לפני. אם הייתה ממשלה שכל יום יושבת, ושרים שבאים בשבוע. פעם בשבוע לישיבה, נכון. לא, אבל כל יום הם יושבים ומדברים, ופעם בשבוע באים לישיבה, הם היו רואים את זה בעיתונים, הם היו מתעוררים, הם היו עוצרים את זה. אוקיי.